כן. אבל יפני? יפני סשה. יפני ג'פני? כן. עניין אותי אם זה היה קשור משהו למדינה פשיסטית או משהו כזה. אני לא יודעת בדיוק מה התוכן, אבל זה היה ממש, הוא היה גם כן מתאים. איך הוא זאת? לחוויה, להופעה, מרגש, מרגש, מצחיק. זה היה ממש, ממש רגש, ממש נפלא. נוגע ללב, אמיתי, וחי. זהו, והגענו הביתה. כן.